ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. מודיעים ליעקב שיוסף הגיע, ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה לי בלוז בארץ כנען, ויברך אותי. בהמשך הוא אומר לו משפט שצריך להבין אותו. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה. ואקבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. למה יעקב רואה צורך לספר לו כעת, אתה יודע שהאימא נפטרה, רחל הייתה אמו של יוסף? הוא אומר לו, כשהייתי בדרך היא נפטרה, ואקבריה שם בדרך אפרת, אפילו פי שהיה עוד בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה. עוד קצת היינו מתקדמים, מגיעים לעיר, היה שם מקום יישוב, ואני קברתי אותה באמצע מקום ששומם לחלוטין. למה הוא מספר לו את זה עכשיו, לפני מותו? אומר רש"י, יעקב אבינו אמר לו, אני יודע שאתה כועס עליי, שקברתי את האימא במקום לא הגיוני. לא רק שלא קברתי אותה במערת המכפלה, אף על פי שרחל הייתה הכי אהובה על יעקב, לא רק שלא קברתי אותה במערת המכפלה, אפילו לא קברתי אותה בבית קברות נורמלי, אפילו לא הבאתי אותה לעיר, לקבור אותה שם במקום של יישוב. ואקבריה שם בדרך אפרת, בדרך. כולנו יודעים איפה היום קבר רחל נמצא. זה על מקום שהיה מעבר באותה תקופה, מקום שהמונים היו מתהלכים ממקום למקום, זה בדרך. אחר כך באו ערבים, עשו שם בית קברות מסביב, אבל במקור זה היה קבר בודד, מי שמכיר וזוכר את התמונות שלפני שנים, קבר בודד שנמצא שם. אומר לו יעקב, אני יודע שאתה כועס עליי, ואני רוצה שתבין למה עשיתי את זה. בואו נקרא את דברי רש"י. ואקבריה שם ולא הולכתיה אפילו לבית לחם, להכניסה לארץ, כוונה למקום מיושב. וידעתי שיש בלבך עליי, אבל דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם. כלומר, קיבלתי הוראה מבורא עולם לקבור אותה שם, ולכן קברתי, רק לא גיליתי את זה עד היום. שתהה לעזרה לבניה, כשיגלה אותם נבוזרדן, לאחר חורבן בית המקדש הראשון, חלפו למעלה מאלף שנים מזמן יעקב אבינו ועד החורבן הראשון. עם ישראל יצא לגלות מירושלים לכיוון בבל, ועברו באזור הזה, אזור בית לחם. והיו עוברים דרך שם. כשראו את הקבר של הסבתא שלהם, של רחל אמנו, עמדו והתפללו. עד היום אנשים במצוקה הולכים מתפללים בקבר רחל, כמה מעידים על ישועות שזוכים במקום הזה. יצאה רחל על קברה, ובוכה ומבקשת עליהם רחמים. כלומר, נשמת רחל שורה על הקבר באותה שעה, כשיצאו עם ישראל לגלות, ובכו שם, שעכשיו הם יוצאים, לא יודעים מה יהיה, שנאמר, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. זה כתוב בירמיה פרק למד א', שבאותה שעה שיצאו ישראל לגלות, רחל מבכה על בניה, שהם יוצאים עכשיו, מה יהיה איתם? והקדוש ברוך הוא משיבה, יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. כלומר, אחת הזכויות הגדולות שהחזירה את עם ישראל לארץ ישראל, זוהי זכותה של רחל אמנו. כי בזמן שהיא רואה את עם ישראל בצער, אף על פי שעם ישראל סובל, למה אנחנו סובלים? כמו שכתוב, מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו, לא לחינם האדם סובל, יש לו דברים שהוא צריך לנקות אותם. אבל רחל עומדת בתפילה ואומרת, ריבונו של עולם, למה עכשיו הוצאת את בניי לגלות? בגלל שהם עבדו עבודה זרה במקום לעבוד אותך? אבל תראה גם אני באיזה ניסיון הייתי, כמה רציתי להתחתן עם יעקב. וכשראיתי שאחותי אמורה להתבייש ולהתבזות כשהוא יגיד לה תני סימנים והיא לא תדע, מסרתי לה את הסימנים שהוא נתן כדי שהוא יחשוב שזאת רחל, כדי שהיא לא תתבייש. אני הקרבתי את עצמי למען אחרים. אז אתה ריבונו של עולם לא ראוי שתמחל לילדים שלי, תראה כמה אני עשיתי. זה צריך גם ללמוד מזה כלל גדול, אדם שמקריב משהו בשביל הקדוש ברוך הוא לעשות את האמת, לכאורה נראה שהוא מפסיד כעת. אבל אם אתה עושה אמת והקרבת, תדע לך שהקדוש ברוך הוא יכול להשתמש בזה לדורות עולם, הנינים, בני נינים, הדורות הבאים יכולים להרוויח, זה מה שנקרא אצלנו זכות אבות,
מה זה זכות אבות? מעשה טוב שהאדם עושה, עומד בניסיון קשה, שלא קל לעמוד בו, הדורות הבאים יכולים להרוויח את הפירות של ההשקעה של אותו אדם. אצל הקדוש ברוך הוא זה היסטוריה. אנחנו רואים חלון זמן שאנחנו חיים בו, לא רואים את העבר, לא רואים את העתיד. אבל אצל הקדוש ברוך הוא כל החיים שלנו זה קטע מתוך סרט אחד ארוך. לפני שבנו לעולם, אחרי שבנו לעולם, גלגולי נשמות, נכדים, נינים, אצל בורא עולם זה תמונה אחת מלאה, אנחנו לא רואים את כל התמונה המלאה. מכאן גם נלמד, יעקב אבינו היה בן אדם, אבל הוא היה נביא. הוא אומר ליוסף, אני יודע שיש בלבך עליי, ואתה לא מבין את המהלכים האלה, למה עשיתי את זה לאמא שלך? ואתה כועס עליי. אבל תדע לך שזה לטובה. פה עכשיו, לפני פטירתו, הוא מגלה מה הוא ראה בנבואה ומה החשבון שמסתתר מאחורי. קל וחומר, כשיש לאדם שאלות על אלוקים, לפעמים במהלך החיים אנשים שואלים, ריבונו של עולם, למה כך ולמה כך? למה פלוני סובל? למה האדם הזה שהוא כל כך בעייתי, יש לו שפע בחיים? יש אנשים שואלים, מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? אבל אדם שיודע שאצל הקדוש ברוך הוא הכל בחשבון, הוא מקבל ענווה כלפי בורא עולם. פה יעקב אבינו הוא בן אדם. בן אדם יכול לעשות טעויות. ויוסף יש לו בליבו על אביו. רק לפני פטירתו הוא מגלה לו, תדע שזה היה בנבואה לטובת הצאצאים, לטובת הדורות הבאים שיהיה להם טוב. קל וחומר שהקדוש ברוך הוא כשמבצע מהלכים שאנחנו באותה שעה לא מבינים למה זה כך ומה הטוב שיצא מזה. היסוד הזה יכול להביא את האדם לשמחת חיים תמידית. אין אדם שאין לו בחיים תקופות שהוא מרגיש יותר לחוץ, יותר מכונס, דברים לא כל כך מסתדרים. לפעמים הוא רואה אפילו כמה צרות שמתחברות יחד באותה תקופה. ויש לו קושיות על הקדוש ברוך הוא. למה דווקא בדיוק כשאני מתחזק, באים עליי הקשיים האלה? לפעמים קורה דברים כאלה. כשאדם מתחזק, פתאום רואה כל מיני קשיים מכל מיני זוויות, והוא לא מבין למה. אבל הוא יודע, זו האמת, ואני הולך עם האמת. לא יכול להיות שבגלל האמת אני סובל. אבל כשהוא מבטל את עצמו לקדוש ברוך הוא, הוא אומר, אני סומך עליו שהוא יודע את העתיד, מה הטוב באמת, הרבה יותר טוב ממה שאני יודע. אם אפילו בן אדם, כמו יעקב, יש ליוסף בליבו עליו, באמת היה בליבו של יוסף. למה דווקא את האמא שלי, שאתה הכי אוהב, קברת אותה באמצע הדרך? לא בית קברות, לא שום דבר. ואת לאה, שאותה אתה לא כל כך אוהב, קברת אותה במערת המכפלה, יחד עם אדם הראשון וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, וגם לאה קבורה שם. יש לו טענות. אבל יעקב מגלה לו, תדע שהכל בחשבון והכל לטובה.